טוב, צהריים טובים לכולם ומחילה ממי שלא פה על השינוי של הזמנים. אנחנו לבקשתכם נעסוק היום בהלכות חנוכה, כמה שייתן לנו הזמן. אנחנו נשתדל פחות או יותר על הסדר, בעיקר סביב שלושת הסימנים הראשונים. נתחיל קודם כל בסימן הראשון, סימן תפרש עין, שעוסק בעיצומם של הימים האלה, ימי החנוכה. שולחן ערוך פותח על עצם עניינם של הימים האלה ומקורו בגמרא במסכת שבת, פרק בימי מדליקים, בדף כ"א עמוד ב', שהגמרא שם אומרת מהי חנוכה. מביאה הגמרא ברייתא דתנו רבנן בכ"ה בכסלו יום עדי חנוכה תמניה אינון דלא למשפט באון ודלא להתענות באון, שכשנכנסו יוונים להיכל תימו כל השמנים שבהיכל, וכשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחום, בדקו ולא מצאו אלא פח אחד של שמן שהיה מונח בחותמו של כהן גדול, ולא היה בו אלא להדליק יום אחד, נעשה בו נס והדליקו ממנו שמונה ימים, לשנה אחרת קבעום ועשאום ימים טובים בהלל והודעה. עד כאן הברייתא בגמרא, הברייתא מפורסמת מאוד, שבכמה מילים מפורסמת כנס פח השמן. ומפשט הגמרא אמנם מוזכר כאן, הברייתא מזכירה את העניין של כשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחו, אבל לכאורה עניין הניצחון תופס איזשהו מקום יחסית שולי בתוך הברייתא, ועיקר העניין זה אותו נס פח השמן שבדקו ולא מצאו אלא פח אחד של שמן שהיה מונח בחותמו של כהן גדול. דבר המפליא שבסופו של דבר קבעום ועשאום ימים טובים בהלל והודעה, וההודעה שאנחנו אומרים שהיא כמובן בעל הניסים, לא נגיע לדינים של על הניסים בברכת המזון ובתפילה היום, אבל עיקר ההודעה שקיימת כמובן בהלל ובעל הניסים, בעל הניסים אנחנו לא מזכירים את נס פח השמן. לשון הנוסח זה על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל הנפלאות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים בזמן הזה, בימי מתתיהו בן יוחנן, כהן גדול, חשמונאי ובניו, כשעמדה מלכות יוון הרשעה על עמך ישראל, להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך, ואתה ברחמיך הרבים עמדת להם בעת צרתם, רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם, ומה העיקר שם? מסרת גיבורים ביד חלשים ורבים מיד מעטים וטמאים מיד טהורים ומורשעים ביד צדיקים ונדים ביד עוסקי תורתך, ולך עשית השם גדול וקדוש בעולמך, ולעמך ישראל עשית תשועה גדולה ופורקן כיום הזה. עיקר העניין זה התשועה, הפורקן, הגאולה, התשועה הגדולה שהייתה במלחמות שהיו שם, ועל זה עיקר ההודעה, כך לכאורה, תשועה גדולה ופורקן כיום הזה, ואחר כן באו בניך לדביר ביתך ופינו את היכליך ותיארו את מקדשך והדליקו נרות בחצרות קודשך וקבעו שמונת ימי חנוכה להודות ולהלל לשמך הגדול. עכשיו, יש כאן אזכור של כמובן הדלקת הנרות בחצרות, חצרות הקודש, אני בכוונה אומר חצרות הקודש ולא המנורה, נגע בזה בהמשך, דליקו נרות בחצרות קודשך, וכנגד זה שמונת ימי חנוכה אלו שבהם עיקר המצווה כמובן מהי הדלקת הנר, אבל עניין הניצחון במלחמה הוא עיקר ההודעה שעליה אנחנו מודים בעל הניסים. באמת הרמב״ם הביא את שני העניינים. הרמב״ם בפרק ג' בהלכות מגילה וחנוכה, אז באמת פותח במצב הקשה שעם ישראל היה שרוי בו באותה תקופה. אומר הרמב״ם, בבית שני כשמלכו יוון גזרו גזרות על ישראל וביטלו דתם ולא הניחו אותם לעסוק בתורה ובמצוות. אז קודם כל אתם יכולים לראות במה בעצם נפתח פותח הרמב״ם, מה הוא פותח כשהוא מתאר את המלכות של יוון, לא בצדדים של הרדיפה של הגוף, לא במקומות שכביכול יוון רצו להרוג את ישראל, אלא לבטל דתם, גזרו גזרות, ביטלו דתם, לא הניחו אותם לעסוק בתורה ומצוות. אחר מכן היה גם עוד דברים, אבל זה היה המרכז, ואנחנו ניגע בזה בהמשך. ופשטו ידם בממונם ובבנותיהם ונכנסו להיכל ופרצו בפרצות וטימו הטהרות וצער להם לישראל מאוד מפניהם ולחצום לחץ גדול עד שריחם עליהם אלוהי אבותינו והושיעם מידם והצילם וגברו בני חשמונאי הכהנים הגדולים והרגום והושיעו ישראל מידם והעמידו מלך מן הכהנים וחזרה מלכות לישראל יתר על 200 שנה עד חורבן עד החורבן השני. ממשיך הרמב״ם ואומר שבעצם סיום המערכה הייתה כשגברו ישראל על אויביהם
ואיבדום בחמישה ועשרים בחודש כסלו היה, ונכנסו להיכל ולא מצאו שמן טהור במקדש אלא פר אחד, ובעצם כאן הוא מביא באמת את העניין של נס פך השמן, אבל כמובן הוא פותח בעניין המלחמה, ואז הוא ממשיך וכותב שלמה הצליח את השמונה ימים עד שקדשו זיתים והוציאו שמן טהור חדש, אז יכלו להביא, ומפני זה התקינו החכמים שבאותו הדור שיהיו שמונת הימים האלו שתחילתן מליל חמישה ועשרים בכסלו ימי שמחה והללו מדליקים בהן הנרות בערב על פתחי הבתים בכל לילה ולילה משמונת הלילות להראות ולגלות הנס. איזה נס? אני חושב שבעיקר המלחמה. עכשיו, קביעת ההודעה על נס המלחמה היה אגב אותה התעוררות עליונה שהייתה בנס פך השמן. וזה אולי הקשר בין הדברים. שעיקר העניין באמת היה נס המלחמה. אבל נס המלחמה, צריך לדעת, היו הרבה מלחמות בעם ישראל. והרבה ניצחונות. ובאמת, היה גם הודעה של עם ישראל על אותם ניצחונות, כפי שמתוארים ומפורטים במגילת תענית. וצריך לדעת שבמגילת תענית עצמה יש לנו כמה וכמה וכמה ימים שעוסקים בתקופה הזאת. ביטלו אותם בחורבן הבית. וביטלו את הכל, נכון? ביטלו את כל במגילת תענית בטלה, וימי החנוכה לא בטלים. עכשיו, חלק מהניצחונות, כפי שאמרתי, תוארו במגילת תענית בכל יום ויום שהיה את אותו ניצחון, יש בסיוון יש יום ש... קשור לעניין הזה, ובאב, יש, נכון, בחשוון, בחפגים אל חשוון יש, יש הרבה מאוד ימים שמוזכרים במגילת תענית, שהיה בהם ניצחונות של החשמונאים, בין היתר ניצחונות של החשמונאים, אבל עוד ימים שונים שקשורים לתשועת השם ולחסד השם שהיה על עם ישראל, והימים האלה התבטלו. וזה נכון שהעיקר ההודעה זה על המלחמה, על הצלת הגוף, אבל הקביעה של הימים האלה זה לאור העניין של המהות של החנוכיה, של המנורה, של האור, של נס פך השמן, שאולי מבטא איזשהו עניין עמוק שקשור לימים האלה, שבין היתר עליו אנחנו מודים. וזה קשור למה שאנחנו נראה בסוף הדברים, תסתכלו לקראת סוף הפסקה הזאת, מה שהבאתי בעמוד 2, השולחן ערוך פוסק ריבוי הסעודות שמרבים בהם, סעודות הרשות, שלא קבעום למשתה ושמחה. אומר על זה הרמ"א ויש אומרים שיש קצת מצווה בריבוי הסעודות, משום דבאותן הימים היה חנוכת המזבח, ונוהגים לומר זמירות ותשבחות בסעודות שמרבים בהם, ועזה בסעודת מצווה. יש אומרים שיש לאכול גבינה בחנוכה, לפי שהנס נעשה בחלב שהכילה יהודית את האויב. אומר על זה המשנה ברורה שלא קבעום למשתה ושמחה, אלא מה? להלל ולהודות. וכאן המשנה ברורה באמת מבחין בין ימי הפורים, ששם יש לנו משתה, יש לנו חיוב של אכילה והודעה, של סעודה, סעודת הפורים, ונראה הטעם דלא קבעו כאן לשמחה כמו בפורים, כי בפורים היה הגזרה להשמיד ולהרוג את הגופות, שהוא ביטול משתה ושמחה ולא את הנפשות, שאפילו אמירו דתם חס וחלילה, לא היה מקבל אותם, לכך כשהצילם הקדוש ברוך הוא ממנו, קבעו להללו ולשבחו יתברך גם כן על ידי משתה ושמחה, ככה בפורים, השאין כן במעשה דה אנטיוכוס, ששם עיקר הגזרה הייתה, על הנפשות. לא גזר עליהם להרוג ולהשמיד, רק צרות ושמדות כדי להמיר דתם. חז"ל אומרים לנו בתחילת מדרש רבה, כן? דורשים חז"ל את עניין ארבעת המלכויות על הפסוקים הראשונים בתורה, חושך על פני תהום, אומרת על זה, אומר על זה המדרש, חושך זו יוון, שהחשיכה עיניהם של ישראל. החשיכה עיניהם של ישראל, החושך של יוון, למה הוא קשור? קשור לנקודות הפנימיות המהותיות, קשור לצד החוכמה, קשור לצד הפנימי המהותי של עם ישראל כאומה, כעובדי השם. ועל הנקודה הזאת הם באו, את הנקודה הזאת הם באו להחשיך. ומה הם אמרו? כתבו לכם על קרן השור שאין לכם חלק ונחלה באלוהי ישראל. זאת הייתה הגזרה. ואת הנקודה הזאת בעצם זכינו להשתחרר ממנה. להשתחרר מהאיום הגדול שהיה בעולם, מאותה חוכמה יוונית, על ידי נס ההצלה. אז זה נכון שהעיקר זה נס ההצלה.
אבל נס ההצלה כאן, המשמעות שלו, הייתה במקום הפנימי ביותר של עם ישראל שקשור לאור. אנחנו יודעים שהצדדים במקדש שקשורים לחומר, למה הם משויכים? לשולחן. ההערה האלוקית שמחיה את העולם, את העולמות, יוצאת מבית קודשי הקודשים לטרי אנפין, לסיטרה דה ימין ולסיטרה דה שמאל, לשולחן ולמנורה. שולחן זה הלחם הפנים, זה האוכל, זה הגשמיות, זה המציאות הפיזית, והמנורה זה אור החוכמה, זה המקום הפנימי הנשמתי. ולכן חז"ל אומרים שהרוצה להחכים ידרים ולהעשיר יצפין, בסימנך שולחן בצפון, מנורה בדרום. ובאמת מעין זה, כך כותב, ראיתי רב צדוק הכהן מלובלין על על ענייני החנוכה כפי שהוא מביא בפרי צדיק, שהוא אומר שנס פך השמן, עם כל הכבוד, לא היה כל כך הכרחי. מעבר לזה שמצד חומרת העניין, הסכנה הפיזית היא סכנה גדולה יותר, או מוחשית יותר, או עכשווית יותר מהסכנה הפנימית, אבל יותר מזה, מצד הנס, הנס של הניצחון הוא עיקר העניין. אם לא היה נס פך השמן, מה היה קורה? אומר רב צדוק, שום דבר. למה? הוא נס רחמנא פטרי. היו פטורים. אומר רב צדוק, אך עיקר הנס היה בחנוכה מה שניצחו החשמונאים במתי מספר את היוונים שהיו מולכים בכל העולם והיו עם רב. אבל הנס שהיה בשמן, זה לא עיקר הנס, אבל מה ייחודיותו? היה רק מצד השם התברך שהיה חביבה לפניו הדלקה זו, שישראל מצידם, כיוון שתימו כל השמנים ולא היה להם שמן, היו פטורים ממצוות הדלקת המנורה, אדונס רחמן הפטרי, וכל שכן שלא היו מחויבים למסור נפשם בעד מצווה זו. רק שהראה השם התברך אז, שחביבה הדלקת המנורה לפניו, והמציא לפניהם בנס את השמן להדלקת הנרות. כך כותב רב צדוק, הוא ממשיך את העניין הזה של הדלקת הנרות, של החביבות הגדולה של הדלקת הנרות, שבעצם מה מתחדש לנו בימי החנוכה? האור. האור, וזה, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, כפי שיש לנו בפורים. פורים וחנוכה, שני החגים האלה, למה הם קשורים? לתורה שבעל פה. וכנגד אותה חוכמת יוונית, יש חוכמה של ישראל. וחוכמת ישראל היא החוכמה שבה באים עם ישראל ומדליקים את הנר. מדליקים את הנר מלטעת לאילה, את האור מלמעלה, מלמטה למעלה, שזה תורה שבעל פה, תורה שבכתב זה מלאילה לטעתה. זה אור השם שמושפע עלינו במעמד הר סיני. ותורה שבעל פה זה מה שעם ישראל בא ומדליק כנגד הקדוש ברוך הוא. וכך כותב שם רב צדוק, עניין הדלקת המנורה ומה שאמרו, בוא והאר לי, המדרש אומר, בוא והאר לי כמו שהארתי לכם. שהקדוש ברוך הוא אומר לאהרון במנורה, בוא והאר לי כמו שהארתי לכם, כמו שאמרו במדרש רבה, והיינו אור תורה שבעל פה שנמסר לי ישראל ולא בשמיים וכו'. ואז הוא ממשיך ואומר שזה העניין של אהרון, של בעלותך את הנרות, שהמדרש אומר כל הקורבנות, הקדוש ברוך הוא ככה מנחם את אהרון, שלא היה שותף לקורבנות הנשיאים, הקורבנות כל זמן שבית המקדש קיים הם נוהגים, אבל הנרות לעולם. מסביר הרמב"ן מה זה הנרות לעולם, הרי חרב הבית. נרות, אומר הרמב"ן, נרות החנוכה. שזה נר חנוכה ונר שבת, שעם ישראל בא ומדליק, ומדליק בחוץ. וזה אותו מקום שהתייחד בנס החנוכה, שעל ידי הצלת הגופות הוצלו הנפשות, הנשמות, העולם הפנימי של עם ישראל ניצל, וחושך על פני תהום, שהחשיכו עיניהם של ישראל ובאו להחשיך את העולם, ובחסד השם זכינו להצלה בעניין הזה, ולכן אנחנו מייחדים את הימים האלה להלל ולהודעה, להלל ולהודעה, הלל והודעה שקשורים לא לצדדים הפיזיים רק של אכילה ושתייה, למרות שעומר הביא לנו כאן סופגניות לכבוד השיעור. וזה נכון שכתוב כאן, הרי מה אומר?
נהגו לומר זמירות ותשבחות בסעודות שמרבים והם ועדה בסעודת מצווה, אז עכשיו השיעור הזה הוא גם סעודת מצווה על ידי הסופגניות. אבל עיקר המצווה זה בצד הפנימי, לא באכילה, לא בשתייה, אלא בהלל וההודעה. זה קודם כל מה שמובא באמת, בזה פותח השולחן ערוך את הלכות חנוכה. אומר השולחן ערוך, סימן תפרש עין, בכ"ה בכסלו, שמונת ימי חנוכה, ואסורים בהספד ותענית, אבל מותרים בעשיית מלאכה, ונוהגות אנשים שלא לעשות מלאכה בעוד שהנרות דולקות, ויש מי שאומר שאין להקל להם, וקשור לדברים המותרים ואחרים נהגו בהם איסור. את עניין ריבוי הסעודות נגענו, ומסיים השולחן ערוך את הסימן על כך שאין מספידים בהם אלא לחכם בפניו, ומוסיף הרמה שאין מתענים יום שמת בו אביהם ותענית חלום בחנוכה. כן, סליחה, ותענית חלום בחנוכה אין לכמן, לא ניגע בזה כרגע. מכל מקום, עד כאן פתיחת השולחן ערוך להלכות חנוכה. ניכנס בעזרת השם לכמה שייתן לנו הזמן בעניין עיקר מצוות החנוכה, שזה מצוות הדלקת נרות החנוכה. כשהדין הראשון שמובא בשולחן ערוך הוא הדין שעוסק במספר הנרות. במקור העניין בגמרא, אומרת הגמרא, בדף כ"א עמוד ב', כבר ציינו שההלכות של חנוכה מובאות בגמרא, במסכת שבת בפרק במה מדליקים, אנחנו נראה בהמשך, שבמשניות אין לנו אזכור של חנוכה, או יותר נכון של מצוות החנוכה. יש, כבדרך אגב, במסכת בבא קמא, בסוף הלכות, בסוף דיני נזקי ממון בפרק השישי, שם לגבי נזקי אש שמובאים בפרק השישי במסכת בבא קמא, אז יש שם אזכור של אותו אדם שהולך עם הגמל ובימי החנוכה והחציר שעליו נדלג, מדליק את החנות וכו'. אז נגיע לזה בהמשך, אבל את דיני החנוכה אין לנו במשניות. אין במשניות. איפה נמצאים הדינים? בגמרא. בהמשך נראה התייחסות מעניינת מאוד למה, מבחינה מסוימת של למה הדברים לא הובאו במשנה, אלא דווקא בגמרא, ובגמרא זה נמצא לנו במסכת שבת, פרק במה מדליקים. אומרת שמה הברייתא, תנו רבנן מצוות חנוכה נר יישוב ביתו. כאן אנחנו כבר לומדים את עיקר מצוות החנוכה. מצוות חנוכה זה לא חובת גברא. זה לא חובה על האדם. חובה על מה? על המקום. זה חובת מקום. נר יישוב ביתו, חובה בבית. ממשיכה הברייתא ואומרת, והמהדרין נר לכל אחד ואחד. אמנם החובה זה חובת מקום, חובת בית, נר יישוב ביתו, אבל יש מקום להדר. הידור, מסביר הרב רבינוביץ', שיכול להתפרש בשני אופנים. או מלשון חיזור, שאתה מחזר ומאוד רוצה לעשות, או מלשון הדר, יופי. וזה עניין של תוספת. המקום של החיזור, של הרצון להיות שותף, מביא לכך שכל אחד ואחד רוצה. נר לכל אחד ואחד. אבל אם אנחנו מבינים, כך מסביר הרב רבינוביץ', שיטתו של הרמב״ם, שנגיע אליה עוד מעט, שהידור זה תוספת, אז יש כאן הידור שזה תוספת, ואחר כך תוספת על התוספת. ניגע בזה עוד מעט. מכל מקום, המהדרין נר לכל אחד ואחד. המהדרין מן המהדרין, בית שמאי אומרים יום ראשון מדליק שמונה, מכאן ואילך פוחת והולך, ובית הלל אומרים יום ראשון מדליק אחת, מכאן ואילך מוסיף והולך. אז זה מחלוקת מפורסמת, מחלוקת בית שמאי ובית הלל, האם מוסיף והולך או פוחת והולך, ולהלכה ולמעשה קיימלן כמובן כבית הלל, שמוסיף והולך, ולכן מתחיל ביום הראשון נר אחד, ביום השני שתי נרות, וכן הלאה, עד היום השמיני שבו מדליק שמונה נרות. בטעם הדבר, אומרת הגמרא, אמרו לה פליגי בתרי אמוראי במערבה, רבי יוסי ברבין ורבי יוסי בר זבידה, אחד אמר טעמא דבית שמאי כנגד ימים הנכנסים, וטעמא דבית הלל כנגד ימים היוצאים, ואחד אמר טעמא דבית שמאי כנגד פרי החג, וטעמא דבית הלל דמעלין בקודש ואין מורידין. פרי החג כידוע מתחילים מהמספר המרובה, מ-13 פרים ביום הראשון עד 7 ביום האחרון, סך הכל 70 פרי החג, ולעומת זאת טעמא דבית שמאי דמעלין בקודש ואין מורידין, ולכן יש לנו איזושהי התקדמות, מתחיל באחד ועולה ומוסיף, מוסיף והולך. הדין הזה של מעלין בקודש ואין מורידין ראינו אותו גם בשיעור הקודם בענייני הציצית ולאחר מכן התפילין. אז כאן גם אנחנו רואים את העניין של מעלין בקודש ואין מורידין. עכשיו, מה הביאור של אותו מהדרין מן המהדרין? אומרים התוספות, נראה לרי שהמהדרין מן המהדרין, אותה מחלוקת של בית שמאי ובית הלל, מהי, על מהי מוסבת, אומר רי, נראה לרי דבית שמאי ובית הלל לא קיימי אלא הנר יישוב ביתו. דבריהם לא מוסבים על שלב הביניים
שמובאת בברייתא, שמובא בברייתא של המהדרין, אלא זה מוסב על הרישא. הרישא של הברייתא שמדברת על עיקרא דדינא, יש לנו מהדרין, ויש לנו הידור גדול יותר על עיקרא דדינא, שלא מתכתב עם ההידור הראשון. וזה בעצם שיטתו של רי, עוד מעט הוא יסביר לנו גם למה, לא קיים אלא ענר איש וביתו, שכן יש יותר הידור, דאי קאי קרא, כשמוסיף והולך, או מחסר, כן? בית שמאי או בית הלל, שהוא כנגד ימים הנכנסים היוצאים. אבל אם עושה נר לכל אחד, אפילו יוסיף מכאן ואילך לקאי קרא, שיסברו שכך יש בני אדם בבית. אומר לי, יש לנו את עיקרא דדינא שמדבר על כך שנר איש וביתו. עכשיו יש תוספות על זה. המהדרין שמובאים בברייתא, נוסעים נר לכל אחד ואחד, באים בית שמאי ובית הלל, והם מהדרין מן המהדרין, ואומרים, זה לא הידור מספיק טוב. נכון שזה איזשהו חיזור שכל אחד רוצה לעשות המצווה, אבל זה לא מספיק מעולה. למה? כי יש עניין בתוספת או בפיחות, לא משנה, כל אחד לשיטתו, בית הלל או בית שמאי. יש עניין, נגיד לבית הלל, בתוספת, שמעלים בקודש. ואם אנחנו נעשה כשיטת המהדרין, הדבר הזה לא יהיה ניכר. ולכן, המהדרין מן המהדרין, זה חוזר על העניין של נר איש וביתו, שבבית, יש לנו הדלקה שבעל הבית מדליק, ואיך הוא מדליק? לא נר אחד, אלא מוסיף והולך. אז כך שיטת רי. ולמה לא נגיד שכל אחד ואחד ידליק? כי אז יצא שביום הראשון, אם דרך משל בני הבית הם שישה, ידליקו שישה נרות, ביום השני ידליקו 12 נרות. יגיע האדם ביום השני, יסתכל, יראה 12 נרות. מה הוא יגיד? איזה יום זה? לא יודע. או שזה היום השישי ויש שני אנשים בבית. או שזה היום השלישי ויש ארבעה. או שזה היום הרביעי ויש שלושה. קשה לדעת. וכיוון שהדבר לא ניכר, אומר היא קשה לומר שזה המהדרין מן המהדרין, ולכן העדיפות היא שיהיה לנו הדלקה אחת של מוסיף והולך, כפי שאנחנו פוסקים כבית הלל, שביום הראשון מדליק אחד וכן מוסיף והולך כל יום ויום. הרמב״ם חולק על זה. וכפי שציינתי, הרב רבינוביץ' מורי ורבי מסביר שהרמב״ם נקט כלשון חכמים שמהדרין זה מלשון הדר, זה תוספת, זה לא חיזור, זה לא אותו מרדף, אותו מרדף. ואם כן, הכל מוסב על אותו עניין, יש את העיקר הדין של נר איש וביתו, ובוודאי זה עיקר מצוות הדלקה ונר איש וביתו. והמהדרין באו ואמרו שמדליק לכל אחד מבני הבית. ולכן, כמה נרות הוא מדליק לפי המהדרין? ביום הראשון, אם יש לו ארבעה בני בית, ארבע נרות. ביום השני, ארבע נרות. ביום השלישי, ארבע נרות, וכך עד היום השמיני. זה המהדרין. נר לכל אחד ואחד. מי מדליק את הנר הזה? בעל הבית. זה איש וביתו, זה דין בבית. רק בבית כמה מדליקים כנגד כל אחד ואחד. והמהדרין מן המהדרין מוסיף והולך כנגד כל אחד ואחד. ולכן כמה הוא מדליק אם יש לו ארבעה אנשים בבית? ביום הראשון ארבע, ביום השני שמונה וכן על זה הדרך. כך שיטת הרמב״ם, כותב לנו הרמב״ם פרק ד' הלכה א', כמה נרות הוא מדליק בחנוכה? מצוותה שיהיה כל בית ובית מדליק נר אחד, בין שהיו אנשי הבית מרובין, בין שלא היה בו אלא אדם אחד, כי עיקר הדין זה נר איש וביתו. והמהדר את המצווה מדליק נרות כמניין אנשי הבית. מי מדליק? הוא, לא כל אנשי הבית מדליקים, אלא הוא מדליק כמניין אנשי הבית, נר לכל אחד ואחד, בין אנשים, בין אנשים. כן, כבר למדנו שגם נשים חייבות במצוות נר חנוכה שאפן היו באותו הנס, והמהדר יתר על זה ועושה מצווה מן המובחר, מדליק נר לכל אחד ואחד בלילה הראשון, ומוסיף והולך בכל לילה ולילה נר אחד, בשביל שלא נטעה, ממשיך הרמב״ם וכדרכו בקודש, מסביר לנו את זה ואומר בהלכה ב' כיצד, הרי שהיו אנשי הבית עשרה, אז למהדרין מן המהדרין מה יהיה לנו? בלילה הראשון מדליק 10 נרות, ובליל שני 20, ובליל שלישי 30, עד שנמצא מדליק בליל שמיני 80 נרות. כך שיטת הרמב״ם. יש לי גיס שהוא חתן של הרב שמואל טל בישיבת תורת החיים, ששם הרבה דברים עושים על פי הרמב״ם, אז כך הם נוהגים שם. הוא מדליק, רק הוא מדליק, כנגד כל בני הבית שלו. אמרת שיש שני הסברים למה זה מהדרין.
כן, כך מסביר הרב רבינוביץ', ראיתי את זה, אנחנו נראה את זה עוד שנייה בדברים שלו, שזה או חיזור, איזשהו מרדף שאדם עושה בשביל לקיים את המצווה, או שזה מלשון הדר, יופי. זה עניין של תוספת, כן. הרב, מצווה לראות חנוכה בעוד כנראה למנורה, נכון? כן. אז לא אנחנו נקים שבע לראות כל הילד. אז נגיע לזה עוד מעט, גם לעניין הזה. מכל מקום, אז אמרנו לגבי המספר, אז ראינו את שיטת הרמב״ם. עד כאן עיקר שיטת הרמב״ם, רק ממשיך הרמב״ם ואומר כך, פשט מה? הברייתא. אבל פשט ברייתא לחוד, ומנהג ישראל לחוד. וממשיך הרמב״ם ואומר, מנהג פשוט, הלכה ג' בכל ערינו בספרד, שיהיו כל אנשי הבית מדליקים נר אחד בלילה הראשון, ומוסיפים והולכים נר בכל לילה ולילה. נעצור שנייה כאן. מה יוצא בפשט שיטת הרמב״ם, או באור הרמב״ם את המנהג? שיש לנו את אותו ההנהגה שאנחנו מכירים אותה כהנהגת האשכנזים, רוב האשכנזים בימינו, וחלק מהספרדים, שכל אחד ואחד מבני הבית מדליק. איך כותב כאן הרמב״ם? מה המנהג? כל אנשי הבית מדליקים. אם עד עכשיו דיברנו על זה שרק הוא מדליק, עד עכשיו הכל היה בלשון יחיד ברמב״ם, והרמב״ם מאוד מדויק בלשונו כידוע, כמה נראות הוא מדליק, מצוותה שיהיה כל בית ובית מדליק נר אחד, אחר כך המעדר את המצווה מדליק נרות כמניין, הכל זה בלשון יחיד, כאן פתאום מה הוא כותב לנו? מדליקים! מי מדליקים? כל בני הבית, כתוב מפורש, שיהיו כל אנשי הבית מדליקים, נר אחד בלילה הראשון ומוסיפים והולכים נר בכל לילה ולילה, עד שנמצא הסיפה של הרמב״ם, יש מי שממנו למד, מהסיפה הבין את הרמב״ם אחרת. מה מסיים הרמב״ם וכותב כמנהג של ספרד? עד שנמצא מדליק בליל שמיני שמונה נרות, בין שהיו אנשי הבית מרובים, בין שהיה אדם אחד. אז יש מי שחשב שכאן הוא חוזר בעצם לשיטת התוספות במנהג. אבל לעניות דעתי הדברים לא מסתברים, ומה שהוא כותב, עד שנמצא מדליק בליל שמיני שמונה נרות, בין שהיו אנשי הבית מרובים, בין שהיה אדם אחד, הכוונה כל אחד מדליק רק שמונה, ולעולם אין לנו אפשרות שאדם מדליק יותר, כפי שהיה לנו על פי עיקר הדין שהוא הביא לפני כן, כן? אפשר להגיד שזה המינימום, שנמצא ביום השמיני, מינימום שמונה. נכון, נכון, ודאי, גם כך אפשר להסביר, למרות שקשה לומר, כי הוא כותב בין שיהיו מרובים, בין שיהיו מועטים. לכן צריך לומר, נכון. לא, אני חושב שיותר פשוט לומר, כפי שהסברתי, שבין שיהיו מרובים, בין שיהיו מועטים, כל אחד ואחד מדליק רק עד שמונה, ואין לנו אפשרות שאדם מדליק בשביל כמה, כפי שעיקר הדין על פי שיטת הרמב״ם. כך באמת מסביר מורי ורבי, הבאתי לכם את הדברים. שבהלכה לבית הוא אומר מה שהוא מבין, ובהלכה ג' הוא מבין את המנהג. ודאי, זה מה שהסברתי, חד משמעית. הוא כותב את זה, נכון? נכון? שונה מעיקר הדין ברמב״ם. נכון? לא, השאלה רק מה המנהג שהוא מתאר בסעיף ג', זאת השאלה. האם הוא מתאר את מה שמובא בשם רי, שיטת התוספות, או שהוא מדבר כאן על משהו אחר, מה שאחר כך הרי מה יביא. אז כתב הרב רבינוביץ' כך, בהלכה ג' מביא הרמב״ם אפשרות נוספת להדלקת. מנהג פשוט, הוא מצטט את דברי הרמב״ם וכותב, מנהג זה אינו נכלל במאדרין ולא במאדרין מן המאדרין, אלא זהו סוג חדש של הידור. על פי מנהג זה כל אחד מבני הבית מדליק בניגוד לתפיסה הראשונית שהמצווה היא חובת הבית בלבד. החידוש הוא, כפי שמשתמע מרש"י, שמאדרין אחר המצוות. במנהג הזה יש את ההידור אחרי המצוות שכולם רוצים, וניתן לדמות את המצווה לחובת הגוף. במשך הזמן, התפתחות המנהג הביאה לכך שכל אחד מדליק במקום נפרד, ואז ניתן לקיים את שני הטעמים, הן כנגד הימים והן כנגד אנשי הבית. מאיר כאן הרב רבינוביץ' את מה שנראה עוד מעט בעצם בדברי המשנה ברורה בדעת, בדברי המשנה ברורה בדעת הרמ"א. באמת בואו נראה מה נפסק להלכה ולמעשה. אז קודם כל הבית יוסף כותב, בדרך כלל אנחנו יודעים שכמי פוסק הבית יוסף דרכו לפסוק כרמב״ם, כותב הבית יוסף ונראה שהעולם נוהגים להדליק בלילה הראשונה נר אחד ומוסיף והולך בכל לילה עד שבאחרונה הם שמונה ואפילו בני הבית הרבה אינם עושים יותר, דעתם כדעת התוספות. דהי כרמב״ם, למה אינם עושים כמאדרין מן המאדרין? וכמובן בדבר הזה פוסק המחבר כאותו מנהג, זה מנהג העולם, הוא פוסק מנהג העולם, למרות שדרכו לפסוק כרמב״ם, וכך הוא פוסק בסעיף ב' בסימן תרע"א, כמה נרות מדליק, בלילה הראשון מדליק אחד, מכאן ואילך מוסיף והולך,
אחד בכל לילה עד שבליל אחרון יהיו שמונה. ואפילו אם רבים בני הבית לא ידליקו יותר. למה לא ידליקו יותר? יש לנו את הטעם של התוספות, של רי. למה שיהיה קר? ובאמת כך מביא, כך מביא הביאור הלכה, דיבור המתחיל לא ידליקו יותר. הטעם דלפי זה כשרואים בבית בליל שני שדולקים שתי נרות, ירגישו בתוספת הנר. אבל לדעה השנייה שמדליקים בלילה הראשונה נר לכל אחד מבני הבית, אז אם ידליקו בלילה השנייה שניים לכל אחד, אין כאן הכרה לתוספות הנף. כי אומרו שיש הרבה בני בית, ולכל אחד אין שם רק נר אחד. והיינו כשכל הנרות דולקים במקום אחד, זה אצל זה. אז עיקר הבעיה זה דווקא כשהם באמת, יהיו כל אחד במקום אחד. אומר הרמ"א, ויש אומרים שכל אחד מבני הבית ידליק, וכן המנהג פשוט, והיזהרו ליתן כל אחד ואחד נרותיו במקום מיוחד, כדי שיהיה הכר כמה נרות מדליקים. ואז על ידי זה שהם ייזהרו בכך, אומר לנו משנה ברורה, ייזהרו דה באופן זה, גם התוספות מודו שיכולים להדליק יותר. ואז אין את אותה בעיה שתיאר רי. אנחנו ניגע בהמשך בדין של מקום הנחת הנרות, ונראה האם באמת אפשר לפצל את מקום הדלקת הנרות, או שלא. אז אם כן, הרמ"א כן מדבר כאן על פיצול של מקום הדלקת הנרות, אנחנו נראה בהמשך שעיקר המצווה זה על פתח הבית מבחוץ, פתח ביתו מבחוץ זה לשון הברייתא, יש לזה כמה פירושים, נראה את זה עוד מעט, אבל איך שלא יהיה, יכול, נראה מפשט דברי הרמ"א שיהיה לנו הדלקה מרכזית שהיא על פתח ביתו מבחוץ, באותו מקום שנגדיר אותו, ועוד נרות נוספים שידליק במקומות אחרים, ויהיה לזה תוספת הערה ותוספת פרסום, תוספת פרסום מניסה, שוודאי הפרסום הגדול ביותר כשזה על פתח ביתו מבחוץ, אבל זה שנשים שם עוד נרות, לא יהיה בזה תוספת פרסום משמעותית, כמובן שאם נוסיף מקומות, תוספת הפרסום הנס תהיה גדולה יותר, ולכן כך נוהגים באמת האשכנזים שמדליקים עם בני הבית מרובים בהרבה מקומות, פתח החצר, בפתח הבית, בחלונות, בהרבה מקומות, בכמה חלונות, בכמה פתחים, בכמה מקומות, כמה שיותר מקומות, בשביל באמת לקיים קודם כל את דברי הרמ"א, אבל ודאי לקיים את ההידור הכפול, שיש בו גם הידור של תוספת וגם הידור של חיזור, שכל אחד ואחד זוכה לקיים את המצווה במעשיו, בפועל, ולא רק לצאת ידי חובה. אחת השאלות הגדולות שנשאלים בעניין הזה, זה באמת, אנחנו יודעים שההנהגה הרווחת זה שבאמת הספרדים הלכו כפסק המחבר, כמנהג שהובא בתוספות, כדברי הארי, שרק בעל הבית מדליק, ובזה יוצאים ידי חובה כולם. איפה מגיעים לבעיות עם הסיפור הזה? כשמגיעים הילדים מהגן ומביאים את החנוכיות שהם הכינו בגן, והם רוצים להדליק, אז האבא מה אומר להם? רק בעל הבית מדליק, רק אני מדליק, אתם יוצאים במה שאני מדליק. אז יש הרבה מאוד פוסקים שהקלו בדבר והקלו אפילו לכתחילה, והרב אליעזר מלמד בשיעור שהוא כותב על הדלקת נרות חנוכה בימינו מביא בשם הרב אליהו שהתיר לילדים עד גיל בר מצווה להדליק נרות, ילדים שפוסקים על פי מרן, להדליק נרות בעצמם ולברך בברכה. יש מי שכתב שידליקו בלי ברכה, ובפעמים זה לא מרצה את הילדים, הרב אליהו כותב שידליקו בברכה, הרב משש בילקוט שמש, בסימן קוף צדיק ב' באור החיים, כתב שיכולים להדליק גם אחרי גיל בר מצווה, שיכוונו לא לצאת בהדלקה של האבא שלהם, ואם רוצים להדליק הם יכולים להדליק, כך פסק הרב משש. אני לא זוכר. נכון, אם אני לא טועה אז כן ראיתי ש... בהלקות יוסף, אם אני לא טועה, ראיתי שהוא כותב כן שאפשר לתת לילדים, אבל בלי ברכה. מכל מקום, כך הביא כאן הרב אליעזר מלמד, וכך קיבלתי מאבי מורי שהוא פוסק לבני קהילתנו פה, שהולכים כפסק מרן, שיאפשרו לי ילדיהם, שיש כאן מצוות חינוך חשובה, וכמובן לעשות נחת גם לילדים. אבל גם בעצם העניין לעשות שיש בדבר חינוך חשוב וטוב, וכך אבי מורי פוסק לילדים פה באותניאל שיכולים לברך בברכה, ושמעתי מאבי מורי שכך גם פסק הרב ישראלי, כשהוא היה רב בכפר הרואה, שגם הוא פסק שילדים ידליקו, ילדים שפוסקים כמרן, שידליקו בברכה.
ובוודאי שמי שרוצה להדליק בברכה, הילדים שרוצים, ודאי שיש להם על מי לסמוך בדבר הזה. אז עד כאן לגבי מספר הנרות. חשוב לציין דבר שמובא בהמשך לגבי החייבים חייבים במצווה, שכמובן נשים חייבות במצווה שאפן היו באותו הנס. אלא שמה, גם לשיטת הרמ"א, כתבו הפוסקים, כך מובא במשנה ברורה, שגם לשיטת הרמ"א, האישה נוהגים שאינה מדלקת. למה? משום שאשתו כגופו. שבוע שעבר, הילדים שאלו איזה משהו על הבנות הקטנות, שאלו אותנו במטבח, איזה משהו על הדלקת נרות, אמרנו שכל אחד מדליק, מה עם אמא? אז היא אמרה שהיא לא מדליקה. עכשיו הייתה כאן השבוע רבנית ליכטינשטיין, שמעתי אם אני לא טועה מאבא, שהיא הייתה מדליקה בביתה. אז אמרתי לאשתי, אם את רוצה את יכולה להדליק. אז כשהבנות שאלו למה אמא לא מדליקה, אז אמרתי, כי אמא ואני אחד. אז אנחנו לא, אין לנו פיצול בינינו, אנחנו מדליקים חנוכיה אחת. כך הסברתי להם את העניין של אשתו כגופו. אז אמרתי לאשתי, אם את רוצה את יכולה להדליק. אז היא אמרה לילדים, אחרי שאבא הסביר כזה הסבר, אני לא רוצה להדליק. בכל אופן, בדבר הזה, אם אני זוכר טוב, אז שמעתי מאבי מורי שהרבנית טובה ליכטינשטיין כן נהגה להדליק בעצמה, והוא אמר שאישה שרוצה ויכולה להדליק. חשוב לציין כאן שאם הבעל לא נמצא, אנחנו ניגע בזה בהמשך, בעניין זמן ההדלקה, אם נספיק היום, אז כאשר הבעל לא נמצא ומדליקים בזמן, אז כמובן שהאישה יכולה להדליק. זה על פי הגמרא שמספרת על רבי יוסף שאשתו הייתה מדליקה לו. גמרא בשבת מספרת על רבי יוסף שאשתו הייתה מדליקה לו ומוציאה אותו ידי חובה. אומרת הגמרא בדף כ"ג עמוד ב', דביתו דרבי יוסף אבא מאחרא ומדלקת לה. יש מי שסביר את זה על, יש מי שמסביר את זה בראשונים על נר חנוכה, ויש מי שמסביר את זה על נר שבת. אנחנו נגיע לזה בהמשך. מי שמסביר את זה על נר חנוכה, אז מה זה מאחרא ומדלקת לה? להוציא אותה, להוציא אותו ידי חובה. אנחנו רואים שהיא יכולה להדליק. מכל מקום, ודאי שהיא יכולה להדליק, ודאי שיכולים לצאת ידי חובה בהדלקתה, ואין עם זה שום בעיה, גם בני מצווה יכולים לצאת ידי חובה בהדלקתה של האישה. אז עד כאן לגבי מספר הנרות. אז לגבי מקום הנחת הנרות, אז הגמרא במסכת שבת בדף כ"א עמוד ב' מביאה ברייתא, אומרת הגמרא, תנו רבנן, נר חנוכה מצווה להניחה על פתח ביתו מבחוץ, אם היה דר בעלייה מניחה בחלון הסמוכה לרשות הרבים, כי בעצם אין לו פתח כלפי חוץ, ובשעת הסכנה מניחה על שולחנו ודיו. איפה זה בדיוק פתח ביתו מבחוץ? בפשט, מה היינו אומרים? פתח ביתו, פתח הבית. ומבחוץ לפתח, בשביל שההערה תהיה כלפי חוץ. ניגע בזה עוד מעט בצד המהותי של ההערה כלפי חוץ. וכך באמת מסביר רש"י. אומר רש"י, מבחוץ, משום פרסום מניסה, ולא ברשות הרבים, אלא בחצרו, שבתיהם היו פתוחים לחצר. הילה, יש לנו בעצם בית, שהרבה בתים שפתוחים לחצר, והחצר פתוחה לרשות הרבים. אז זה לא בפתח, זה לא ברשות הרבים, בחוץ, וזה ברשות הרבים. לא, זה על פתח הבית, בחצר עצמה. כך מסביר רש"י. תוספות לעומת זאת אומרים, שם על הגמרא, ומה יראה דלק החצר? מה שכתוב על פתח ביתו יהיה בחוץ. וכשאין חצר, וכשהבית אין לו חצר, אלא הפתח של הבית הוא ישר לתוך רשות הרבים. מה יראה דלק החצר אל הבית עומד סמוך לרשות הרבים? אבל אם יש חצר לפני הבית, מצווה להניח על פתח חצר. דאמר לקמן, חצר שיש לה בית פתחים צריכה בית נרות, סימן שמה שזה קשור למה? לפתחים של החצר. ואמרי הנמי, נר שיש לה שתי פיות עולה לשני בני אדם, משמע לשני בתים. כן, כי דיברנו על זה שזה נר יישוב איתו, אז שני בתים. אם היו מניחים על פתחי בתיהם, היה לזה מימין ולזה משמאל. אבל אם מניחים על פתח החצר, עד תשפיר. כן, פתח החצר זה פתח חצר של כמה בתים, ואז זה יכול לעלות לשני אנשים, לשני בתים, בסמיכות, בסמיכות מקום. אז כך שיטת התוספות. השולחן ערוך פסק כדעת התוספות, כך פסקו רוב ככל הפוסקים,
כתב השולחן עורך סעיף אי, נר חנוכה מניחו על, על פתח הסמוך לרשות הרבים מבחוץ. אם הבית פתוח לרשות הרבים מניחו על פתחו, אם יש חצר לפני הבית מניחו על פתח החצר, ואם היה דר בעלייה, זה המשך הברייתא, שאין לו פתח פתוח לרשות הרבים, מניחו בחלון הסמוך לרשות הרבים, ובשעת הסכנה שאינו רשאי לקיים המצווה, מניחו על שולחנו ודיו, וצריך נר אחר להשתמש לאורו. ואם יש מדורה, אין צריך נר אחר, ואם הוא אדם חשוב שאין דרכו להשתמש לאור המדורה, צריך נר אחר, זה כמובן קשור לשמש, כשבימינו, כמובן, בעיקר הדין אין שום צורך בשמש, כיוון שיש לנו נרות חשמל, יש תאורה, יש תאורת רחוב, ולכן בפועל, ברוב מוחלט של המקרים, אין צורך בחשמל, אדם נמצא בשטח, אז זה כבר שאלה יותר מורכבת, בכלל בגדר של בית. אבל זה דין שלא נגיע אליו היום. מכל מקום, כך עיקר הדין והדברים לכאורה פשוטים. מה העניין הזה של על פתח ביתו מבחוץ? אז קודם כל, אנחנו יודעים שהעניין הזה של שעת הסכנה מניחו על שולחנו ודיו, קיבל הרחבה מאוד מאוד גדולה במהלך הדורות, כיוון שלא יכלו בפועל להניח את הנרות בחוץ, כעיקר הדין. ובאמת, כך מביא הרמ"א בסעיף זין, בתרע"א, כותב הרמ"א, ומי הוא בזמן הזה שכולנו מדליקים בפנים? עוד פעם, הוא מדבר על כולנו מדליקים בפנים, ואין היכר לבני רשות הרבים כלל. אז עכשיו הוא מדבר על העניין של טפח הסמוך לפתח, נגיע לזה עוד מעט. אנחנו רואים שיש הנהגה מאוד מאוד רווחת. אבל לכאורה למה הנהגה הזאת רווחת? מצד מה? סכנה. מצד שעת הסכנה. אם אין סכנה מה הדין? ברור שצריך לחזור לעיקר הדין, וזה באמת פלא פלאים שבימינו עדיין יש הרבה מאוד בתים שממשיכים לקיים את המנהג שהיה בגלות, ברוך השם בארץ ישראל, אין שום חשש להדליק בחוץ. החשש היחיד שקיים מהו? גנבים. רוח זה נכון, ומה הפתרון לרוח? לשים את האקווריום. ראית שנגיד האורח שולחן אמר שלא הטריחו. כן, אז השאלה מה לא הטריחו? היום שאתה קונה, אתה הולך גם ככה לעשות קניות בסופר, בכל סופר יש לך את זה ב-50 שקלים, אז זה לא טרחה. לכן לכאורה, ודאי היה ראוי לעשות את זה כעיקר הדין. אלא מה? כאן אנחנו נכנסים לבעיה אחרת, והיא קשורה לגניבות. אז ראיתי במקרה קודש של הרב הררי, הוא באמת מביא שמי שחושש לגניבות, אז יכול להניח או כשיטת רש"י על פתח הבית ולא על פתח החצר, ואז סמוך לבית יש שם פחות גניבות, או אפילו אם אין ברירה אז בפנים. הוא כותב שם שרב שלמה זלמן אוירבך היה מדליק בהתחלה באמת על פתח החצר, ואחר כך הוא היה מדליק על פתח ביתו. והסבירו לו, כך הוא כותב שם, שפשוט היו העוברים ושווים, היו שוברים שם והורסים, ולכן הוא היה מדליק על פתח ביתו, למרות שעוד צריך לדעת, הבית שלו היה ביחס לרחוב בעלייה, ולכן אין משם כל כך ראייה. אבי מורי אומר שאנחנו אמנם פוסקים כתוספות, אבל מה הסיבה שהתוספות אומרים להדליק על פתח החצר? כי זה עיקר הפרסום מניסה, לבני רשות הרבים. אבל בית וחצר שבנויים כך, שפתח הבית נראה בצורה טובה מרשות הרבים, אז אבי מורי אומר, במקרה כזה ודאי אפשר להדליק בפתח הבית ולקיים בזה גם את דברי התוספות. כי רואים את זה טוב מרשות הרבים, ואז מקיים גם את דברי התוספות וגם את דברי רש"י. מכל מקום, כמובן, הפוסקים כאשכנזים, אז לכתחילה הכי טוב זה לעשות גם וגם, יש כמה אנשים שמדליקים, אז גם בפתח הבית וגם בפתח החצר. אז מכל מקום, אצל רב שלמה זלמן, פתח ביתו היה נראה מרשות הרבים. זה יכול להיות שזה עוד סברה, רק הוא מוסיף שם וכותב, שאחר כך בזקנותו הוא היה מדליק על פתח ביתו מבפנים, ולא מבחוץ. עכשיו, אולי עושה את זה מצד הסכנה, אלא מצד מה? שחנוכה בירושלים קר מאוד. חנוכה בירושלים קר מאוד, וחששו שהוא יהיה חולה, חמירא סכנתא מאיסורא, בוודאי שהוא מקיים מצווה, את המצווה של פרסום מניסה גם כלפי בני הבית, במיוחד בבית כמו שלו, שהיו נכנסים ויוצאים אנשים, אז ממילא מקיים בזה את המצווה, וכך הוא מתאר במקרה קודש, אבל אם יש חשש לגניבות, אז הוא כותב שם שאין חובה בדבר, ואפשר להקל בשופי, כך הוא כותב במקרה קודש כשיש חשש לגניבות. עכשיו העניין, באמת, במשנה שכיר ראיתי
שהוא באמת מביא את התמיהה הגדולה. הוא כותב, כעת נדפס מחדש ספר נימוקי אור החיים, מגדול דורנו הגאון הקדוש בדמונקת שליטה, הגאות על אור החיים. ואז הוא מביא על סימן תפרש א' שכתב בזה הלשון. מניחו על פתח הסמוך לרשות הרבים מבחוץ, הנה מעולם תמתי, ועד עתה לא זכיתי להבין. מדוע לא יקיימו עתה המצווה כתיקונה, להדליק על פתח ביתו מבחוץ, משום פרסומי ניסה. כן, אז הוא תמה. למה? כי רק בשעת הסכנה שאינו רשאי לקיים המצווה, רק במקרה כזה אמרנו שמניחו על שולחן עובד היו. סימן שמה שעיקר קיום המצווה, מהי? בחוץ. כי רק כשהוא לא יכול לקיים את המצווה, מניחו על שולחן עובד היו. ולכן הוא תמה, גאון ממונקאץ', תמה, מעולם תמתי, ועד עתה לא זכיתי להבין. אז שם משנה שכיר, שזה הרב טייכטל, שכתב את אמא בני שמחה, אז הוא נותן שם כל מיני תירוצים, שכל התירוצים שלו קשורים לגלות. ממילא לא הבאתי אותם, מדבר שם על הסכנה הגדולה שיכולה להיות גם כשאתה חושב שאין סכנה, מביא את המדרש, לא ניכנס לזה כרגע, מדרש בהכה. ולכן, איך שלא יהיה, ודאי שהתמיעה עומדת בעינה, וודאי שצריך לעורר לזה, בעיקר הדין יש להדליק מבחוץ, כן. אני לא חושב שיש אנשים שמדליקים בתוך הבית ממש, מדין כאילו בשעת סכנה, אנשים מדליקים בחלון, בחלון זה משהו אחר, בחלון זה כלפי רשות הרבים. אולי כמו הקרקע בחלון. כן, בחלון גם צריך לדעת, יש אנשים שאין להם את האקווריום, ואז זה יהיה כלפי חוץ. יש, יש, יש הרבה. מניחו על שולחן ודאי הפך להיות כבר מנהג ישראל דינו. אבל מה מנהג ישראל? מנהג ישראל היה מתוך הכרח, זה לא היה מצד זה שכך נהגו, כן. הרב, שרדכים לראות בבתי כנסת. עוד נגיע בהמשך לדין של הדלקת תורות בבתי כנסת, יש כאן כותרת שלמה שעוסקת בדבר הזה. בסדר? עכשיו, קצת בעניין של המדליקו, כן, על פתח ביתו מבחוץ, מה העניין הזה של על פתח ביתו מבחוץ? אז הבאתי לכם כמה רעיונות יפים מאוד בעניין הזה. דבר הראשון בשם המגיד מקוזניץ, בספרו עבודת ישראל, שהוא כותב מה העניין של מדליקו על פתח ביתו מבחוץ, אז הוא כותב, כי עיקר הערת חנוכה לכל מי שיש בכוחו להמשיך הקדושה מבחוץ, רצה לומר לאותן העומדים בחוץ עדיין, מבחוץ, ואינם משיגים הקדושה, ולהעיר לכל העולמות, שיקירו וידעו כי השם לבדו הוא המושל בכל אחת הארץ. אז אם כן, מביא לנו כאן המגיד מקוזניץ וכותב, יש עניין להדליק מבחוץ, מה זה ההדלקה מבחוץ? להעיר את החיצונים, את המקומות שרחוקים שלא נכנסו פנימה, את המקומות שרחוקים ולא השיגו קדושה, להעיר שם את אור הקודש, להעיר לכל העולמות שכולם ידעו כי השם לבדו המושל בכל אפסי ארץ. כל אפסי ארץ דייקה, אפסי ארץ המקומות האפסיים, הנמוכים, הבעייתיים, הלא שלמים שנמצאים בחוץ. ואז הוא ממשיך ואומר שזה העניין למה, הזכרתי מקודם, אין לנו את דיני החנוכה במשניות, דווקא בגמרא. והוא אומר למה אין את ענייני החנוכה במשניות, לכן אפשר מטעם זה לא נסגר פלפולי חנוכה במשניות, הגם שיש בהם פלוג קצת בית שמאי ובית הלל, כי המשנה סוד פנימיות העולמות. ושם אין צורך כל כך, רק נזכר הפלפול בברייתא שהוא לשון חיצונית. מה זה ברייתא? פוק תני לברה. זה המקום החיצוני יותר, דיינו לרמז כי עיקר הבהירות לשלשל הקדושה, להאיר מבחוץ, המקומות החיצוניים. ואז הוא ממשיך ואומר שזה גם העניין של כל מיני עניינים, של משחקים ודברים טיפה ילדותיים שקיימים לנו בחנוכה, שנכנסים ממש להלכה, סביבונים ומעות ודמי חנוכה, מה זה נכנס פה? אומר המגיד מקוזניץ, זה לא סתם, מה זה מלמד אותנו? שיש צדקה וחסד ושפע, לא רק גשמי, אלא גם שפע פנימי ורוחני, של הערה למקומות הנמוכים שיש להם בחינה של נער, שגם למקומות האלה אנחנו באים ומאירים. גם השם ישמואל התייחס לדבר הזה, כמעט כל בעלי החסידות התייחסו לעניין הזה של, על פתח ביתו מבחוץ, והוא כותב שבאמת העניין של ההדלקה על פתח הבית מבחוץ, כך הוא מביא על פרשת מקץ, שנת תפרש עין דלד, שמצווה להניחה על פתח ביתו מבחוץ, להאיר את רשות הרבים אלמא דפירודה, ולדחות את החושך יחסי ארץ. זה העניין של אותה הדלקה מבחוץ, שכל הדברים, כך הוא מביא בשם הרבי רבוני מפשיסחה, שכל הדברים הושפלו בחורבן בית המקדש, חוץ מן התורה, על כן נרות חנוכה, שהוא נר מצווה, ושורה עליהם תורה אור, אי אפשר שתהיה בהם שום אחיזת החיצונים, ולכן זה מקום שאנחנו לא חוששים להעיר בחוץ, כי אין חשש לאחיזת החיצונים, וזה לתקן את אותו אלמא דפירודה, רשות הרבים,
המקום הפרוץ, הפרוד והבעייתי. הזמן קצר, לכן אני לא אמשיך, יש עוד הרבה מה להרחיב על הנקודה הזאת, הבאתי לכם גם תורה יפה מאוד של אבי מורי, שעוסק ביחס בין נרות המקדש לנרות החנוכה, תראו את זה אחר כך. אנחנו ברשותכם נמשיך בצדדים ההלכתיים. אז זה אמרנו, מניחו על פתח ביתו מבחוץ. דין נוסף שיש לנו, וכאשר מניחו מבחוץ, מה גובה הדלקת הנרות? אז הגמרא, כפי שציינו, המשנה בבבא קמא, כן מביאה לנו, פעם אחת, יש לנו במשניות את עניין חנוכה, ואומרת המשנה, גץ שיצא מתחת הפטיש והזיק חייו, גמל שהיה טעון פשטן ועבר ברשות הרבים, ונכנס פשטנו לתוך החנות ודלקו בנרו של חנווני והדליק את הבירה, את כל הבית, בעל גמל חייו. הניח חנווני נרו מבחוץ, החנווני חייו. רבי יהודה אומר בנר חנוכה פטור. למה נר חנוכה פטור? מצווה. ולכן החנווני עשה כדין. אומרת הגמרא, אמר רבינה משמי דרבה, שמע מינה מדרבי יהודה, נר חנוכה מצווה להניחה בתוך עשרה. למה? דאיסל כדעת אך למעלה מעשרה, אמאי, אמר רב יהודה, נר חנוכה פטור. מה יכול להגיד בעל הגמל? לאמא לאב על הענוכה למעלה מגמל ורוחבו. מה אתה מניח את זה על פתח הדירה שלך, על פתח החנות, על פתח החנות שם מבחוץ, במקום שעוברים ושווים יכולים להינזק, תעשה בחוץ, אבל גבוה. אלא מה, חייבים לומר שאי אפשר לקבל את הטענה הזאת, ולמה אי אפשר לקבל את הטענה הזאת? כיוון שצריך להניח למטה מעשרה. אז כך אומרת הגמרא, ובאמת כך לכאורה מסקנת הגמרא, הגמרא מנסה לדחות את זה, אומרת הגמרא, כן, אל עליו שמע מן המצווה להניחה בתוך עשרה, אמרה לא, לעולם המעלה חפיאו למעלה מעשרה, מה היא אמרת? היא באה אלה להנוחה למעלה מגמל ברוחבו, כיוון במצווה כעסי, כולי האלוה תרחו הרבנן. באמת היה יכול, אבל לא, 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 זה לא חובתו, וכיוון שזה לא חובתו, אז הוא עשה כדין ולכן הוא לא חייב. אומרת על זה הגמרא, אמר רב קהנא, דרש רב נתן בר מניוא משמי דרבי תנחום, מנר חנוכה שניחה למעלה מ-20 אמה פסולה כסוכה וכמבוי, אז יש לנו בעצם עוד דין של פסול למעלה מ-20 אמה. לגבי למטה מעשרה, האם כך הדין או לא, אז קודם כל ברור שאיך שלא יהיה למעלה מעשרה, זה לא פסול. גם אם נגיד שמצווה להניחו בתוך עשרה, זה עדיין לא אומר שלמעלה מעשרה פסול, כי רק למעלה מ-20 אמה פסול. אבל האם יש לנו רובד שלכתחילה שמחייב שיהיה דווקא למטה מעשרה, בדבר הזה נחלקו הראשונים. הבית יוסף מביא שבאמת רוב הראשונים משמע שסברו שיש מצווה להניחו דווקא בתוך עשרה, כך הוא מביא שכתב הרן בשם רח, דקיימלן כרבינה ולמה, הוא אומר רח אנחנו לא עוזבים, לא שווקינה, מי דאפשית עליו לרבה ורבינה, להם היה פשוט שמה, שמצווה להניחה בתוך עשרה, משום מה, משום, כן, ונקטינן מי דאיתחי בגמרה, באח דילמה בעלמה, כן, הלשון זה דילמה, זה באח, כן, אולי, שמה, אפשר להעמיד את זה אחרת, זה לא דחייה מוחלטת, ולכן אנחנו כן מקיימים את עיקר, מה שהיה פשוט שם לרבה ורבינה, ולכן להלכה, דעת הרח, כך מביא אותו הרן, שמצווה להניחו בתוך עשרה, להניח את נר החנוכה בתוך עשרה שפחים. ומביא הבית יוסף שכך פסקו הרב רבנו יונה והרשב"א והראש. הראש מוסיף עוד עניין. עד כאן זה פשט גמרא. אבל מה הטעם של הדבר שיהיה דווקא בתוך עשרה? אומר הראש. הראש בסימן A, וגם איקה פרסום הנסט פי כשהיא למטה. למה? דדבר העשוי לאור אין דרך להניחה כל כך למטה. אור שמונח למטה על מה הוא מאיר? רק מה שמתחתיו. איפה שמים מנורות בחדר? למעלה. בתקרה למעלה בשביל שיעיר כמה שיותר. כמובן נרות תלויים זה בעיקר יפה, זה פחות מאיר, נכון? להפך, זה יוצר אפילו צל על התקרה ויש כאן איזושהי החשכה הרבה פעמים. ולכן פשוט שהעניין של ההדלקה למטה מעשרה, יש בזה פרסום נס גדול יותר, כפי שמסביר לנו הראש את הטעם באמת בסברה מאוד מאוד פשוטה. למה? כי לא ככה מהירים, אז למה הדליקו? הדליקו, לא סתם, אלא יש כאן חנוכה, יש כאן הזכרת הנס, וזה לא רק עניין טכני בשביל שיהיה אור, כי צריך לזכור, אנחנו רגילים, אנחנו רואים פתאום נר, אז זה נראה לנו משהו מיוחד, אבל ככה מהירים בימיהם. הרגיל בנר אבין בנים, תלמידי חיים, אומרת שם הגמרא, מה הפשט שם?
רגיל בנר בלילה, הוא פשוט לומד. רגיל בנר זה אדם שלומד, הוא ממשיך בלילה ללמוד, הוא לא הולך לישון איך שיורד החושך, ומאלה הוא מוסיף חוכמה ותורה בבית, אז יהיו לו תלמידי, בנים תלמידי רחמים. כך אמר, שמעתי בשם מורי ורבי הרב סבתו, לפני 16 שנים, משהו כזה. אז ברור שהסברה כאן של הראש מאוד נצרכת, שזה העניין של למטה מעשרה. אלא שכותב כאן בית יוסף שעריף והרמב״ם השמיטו את העניין הזה של מצווה להניחה למטה מעשרה, ולכן הוא אומר, צריך לומר שלשיטתם, הדברים של רבין הנדחים, על פי פשט הגמרא שם שדחתה את ההכרח לומר של למטה מעשרה, מכל מקום אומר הבית יוסף, ומכל מקום לעניין מעשה, נראה שצריך להניחה בתוך עשרה. למה? כיוון דלאן אחרי בבטה, כל הגדולים שדיברנו עליהם לפני כן, הראש ורבנו יונה ורח והרשבה, לאותם גדולים, לאן אחרי בבטה, מצוותה בתוך עשרה, ולריב ולרמבה, מצוותה בין בתוך עשרה, בין למעלה מעשרה. הילקח למיבד כמצוותה, עליבא דכולי עלמא עדיף, דהיינו בתוך עשרה, וכך באמת פוסק להלכה ולמעשה השולחן ערוך. הוא מוסיף כאן עוד עניין בשם המהר"ם מרוטנבורג, של הלמעלה משלושה טפחים. מה העניין של למעלה משלושה טפחים? אומר המהר"ם מרוטנבורג, שהיה מדקדק להניחה למעלה משלושה טפחים ולמטה מעשרה, למה? דקול למטה משלושה כערה סמיכתא דמי, זה כקרקע. ולכן לא יניח אותה למטה משלושה טפחים, אלא בין שלושה לעשרה, וכך פסק השולחן ערוך, סעיף ו, מניחו למעלה מג' טפחים ומצווה להניחו למטה מיוד טפחים, ואם מניחו למעלה מיוד טפחים יצא, אמרנו פסול רק למעלה מחף, אבל אם מניחו למעלה מחף אמה, לא יצא. דרך אגב, לעניין הזה של הלמעלה מחף, ראיתי במקרה הקודש שהוא מביא בשם הרב אליהו, שזה למעלה מחף לא מהקרקע, אלא מהעיניים של האדם, לא שאלת בעינה, כך מובא, כסוכה וכמבוי, ממילא האדם שנמצא ברשות הרבים עומד, ולכן זה צריך להיות ביחס לעיניים שלו, והוסיף עוד בעניין הזה, יש הרבה פוסקים שאמרו שגם לא מחשבים את זה מהקרקע, אלא אם רשות הרבים גבוהה ביחס לבית, אז זה נחשב, מחשבים את זה מהמקום של רשות הרבים, ששם האנשים רואים, ועיקר השאלה זה שאלת בעינה או לא שאלת בעינה, כמובן יש בזה עוד נפקא מינה, אם יש לנו כמה בניינים מאוד מאוד גבוהים, בנייני קומות מאוד גבוהים, אבל הם סמוכים זה לזה. אז במקרה כזה, אדם שחי בקומה 20, למעלה מ-20 אמה, למעלה מ-10 מטרים. אז במקרה כזה הוא יוכל להדליק במרפסת בחלון, כי למי זה מפרסם את הנס? לקומה 20 שנמצאת מולו. אתה מגיד פה בשורה של הקרבנים הראשונה שהיא למטה בחניה מלמעלה. אז ברוך השם, ההפרש הוא לא 20 אמה, אז השאלה שלך לא מתחילה. יופי, מעולה. חוץ מזה יש לך שכנים ויש לך את אשתך שבאה לראות את ההדלקה. שיזמין, שיזמין. אמרתי שכנים, בזה פתחתי. אז כך פוסק השולחן ערוך, ובאמת הוסיף על זה הרמ"א, אפילו לקחה כך דלוק וניחה למטה מחף. כמובן יש לנו תדין של הדלקה עושה מצווה, ולכן אם הוא ידליק למעלה מחף אמה, אז צריך לחבות ולהוריד את זה למטה מעשרה ולהדליק מחדש, כי הדלקה עושה מצווה ולא הנחה. מה העניין הזה שלמטה מעשרה? הבאתי לכם משהו יפה מאוד שראיתי בשם שמואל במקץ שנת תרע"ח, הוא כותב מה העניין שלמטה מעשרה? אמרנו כבר על פי השם שמואל שזה להאיר את אלמא דפירודא רשות הרבים, רשות הרבים תופסת עד עשרה, לכן עיקר ההערה צריכה להיות עד גובה עשרה טפחים, כך כותב שם השם שמואל. צד הפתח שבו מניחים את הנרות, בזה אנחנו נסיים, אולי נספיק את העניין של נרות בית כנסת שהבטחתי. כן, כן. אז עניין, דבר ראשון, למה? הרי אמרת שהקטע של הראייה הוא מה ששלת בעין, אז זה מה ש... אז דיברנו כבר על זה שזה המעשה האדם, שחנוכה זה מעשה האדם, פעולת האדם, ולכן הדלקה עושה מצווה. ואם הוא הדליק ואז ניח את זה במקום שמעל 20 עונה? במקרה הזה קשה. יצא ידי חובה, אבל הוא עקר את עיקר העניין. יצא ידי חובת הדלקה, אבל מי יתיר לך אחר כך לעקור, לקחת את זה למקום אחר? סליחה, אסור להשתמש בנרות, לכן אין שום סיבה להזיז את זה, בטח לא למעלה מעשרה, כי הוא יפקיע את העניין. אבל אם הוא שם שמן כדין, והדליק את זה במקום כדין, אז הוא כבר קיים את המצווה. ואם הוא לקח את זה אחר כך, זה כמו הדין של נכבה אחר כך. אם נכבה אחר כך, אז יצא ידי הדלקה, הוא לא צריך להדליק עוד פעם. מידת חסידות שידליק עוד פעם, כן, אבל הוא לא חייב.
כמובן, כאן שהוא פוגם בזה בידיו, ודאי שחובתו להחזיר את זה, כי הוא עושה את זה כאן מה יעשה בידיים. אז עד כאן לגבי העניין של הגובה. מה הצד שבו מניח? אז גם זה מפורש שם בברייתא. אומרת הגמרא, סליחה, בדברי הגמרא, אמר רבא, נר חנוכה מצווה להניחה בטפח הסמוכה לפתח. דיברנו על הפתח, מניחה על פתח ביתו מבחוץ, איפה בפתח? אמר רבא, נר חנוכה מצווה להניחה בטפח הסמוכה לפתח. ואיך המנח לי? איזה תעז, באיזה צד? רב אח, אברי דרב אמר מימין, רב שמואל מדיפתי אמר משמאל. והלכתה משמאל, למה משמאל? כדי שתהה נר חנוכה משמאל ומזוזה מימין. גם יהיה מוקף במצוות. ובשאילתות כתוב, בשאילתות דרב אחי גאון, פרשת וישלח, הוא כותב בלשון אחרת, הוא מוסיף כאן עוד עניין, והוא אומר, הלכתה משמאל כדי שיהיה מזוזה מימין ונר חנוכה משמאל, הוא בא לבית מצוית בתליתו ביניהם. מזכיר קצת את מה שדיברנו בשיעורים הקודמים, שאומרת הגמרא, החוט המשולש לא במהרה ינתק, סובב מלאך השם סביב ליראה ויחלצם, זה אותו אדם שמוקף במצוות. ואז יש לו נר חנוכה מימין, מזוזה משמאל, ואדם מצויץ באמצע. זה אותו תיאור יפה של, של רב אחי גאון בשאילתות. כן, כמו מה שיש לנו לגבי התפילה. הרעבייה כותב דברים פשוטים, בסימן תף מ"ג, שהדין הזה של... של נר חנוכה משמאל כיוון שמזוזה מימין זה דווקא במקום שמה שיש מזוזה. איפה מצוי שאין מזוזה? על פתח החצר. אם בפתח החצר אין לאדם גדר וצורת הפתח שמה, אלא סתם יש לו, כן, פתח החצר יש לו איזשהו כן, טרסה כזאת של כמו אצלי בבית. הוספת מגילה, זה פרשנות שלך. אז אין לי שם מזוזה, בפתח החצר הפונה לרשות הרבים אין לי מזוזה. הבית שלי מתחת לרשות הרבים, לכן ודאי עיקר ההדלקה זה כדברי התוספות על פתח החצר שכל בני רשות הרבים יוכלו לראות, אבל אין לי שם מזוזה. במקרה כזה כמובן איפה אני צריך להדליק? בצד ימין, כי כל הסיבה שאנחנו מדליקים בצד שמאל הפתח זה כי יש מזוזה מימין, אין מזוזה מימין אז עיקר העניין זה מימין. וכך מביא הרעבייה, וכך פוסק השולחן ערוך סעיף זין, מצווה להניחו בטפח הסמוך לפתח משמאל, כדי שתהיה מזוזה מימין ונר חנוכה משמאל. ואם אין מזוזה בפתח, מניחו מימין, ואם מניחו בדלת עצמו, יניחנו מחציו של כניסה לצד שמאל. כאן כמובן מביא הרמה את כל העניין של הזמן הזה, שבזמן הזה מדליקים בפנים, אבל כפי שציינתי, זה היה בזמנו, שהיה מסכן, שלא יכל להדליק בחוץ, או גם היום, בכל מיני מקומות בחוץ על הארץ, אבל בארץ אין שום בעיה להדליק ברוך השם בפנים, בחוץ סליחה, ולא חייבים להדליק בפנים. רק כאן מוסיף הרמ"א וכותב, מכל מקום המנהג להדליק בטפח הסמוך לפתח כמו בימיהם, זאת אומרת גם כשמדליקים בפנים, כך נוהגים לעשות ואין לשנות, אלא אם כן רבים בני הבית שעדיף יותר להדליק כל אחד במקום מיוחד, מלערב הנרות ביחד ואין היכר כמה נרות מדליקים. ומכל מקום, כותב הרמ"א, דבר שעוד פעם פחות רלוונטי לימינו, הוא כותב שיזהרו שלא להדליק במקום שמדליקים הנרות כל השנה, כי אז לא יהיה היכר כלל. ואף כי אין היכר רק לבני הבית, מכל מקום היכר קצת מהבית. ולכן הוא כותב לא להדליק במקומות ששם מדליקים כל השנה. הדבר הזה לא רלוונטי בימינו, כי אנחנו מדליקים נרות חשמל, וכל הדלקת נר היא ניכרת גם במקום מואר. והוא הדין, כתבו הרבה מהפוסקים גם לגבי נר שבת. שאין שום בעיה להדליק אותו במקום שיש כבר, יש כבר אור. מכל מקום כך פסק השולחן ערוך. בטעם העניין הזה, רק אני אגע, ישלים את הנקודה אחת. ראיתי במשנה שכיר, אגב מה שראינו מקודם, שהוא צווח שם, הביא שם דברי הרבי ממונקאץ', אז במשנה שכיר הוא עוסק גם בצד המהותי של פתח ביתו, בטפח הסמוך לפתח. הוא אומר, למה בטפח הסמוך לפתח? כי אדם יוצא לתוך סערת העולם להאיר את העולם, זה לא פשוט. ולכן מה הוא צריך? מיד להדליק את נרות החנוכה, ולכן זה יהיה על פתח ביתו מבחוץ, מיד. לא, לצאת ולשקוע בתוך החיצוינים, אחר כך אתה לא תצליח להדליק את הנרות. אלא מיד, זה עניין גדול בעבודת השם. כך הוא כותב, דאפילו אם יושב כל היום בבית המדרש, הוא עוסק שם, כפי שם את המשל, במדרש של... אותו של העובר בימי אמו, שהמלאך מלמד אותו כל התורה כולה, אבל הוא יוצא החוצה, כל תורתו נשכחת.
דאפילו אם יושב כל היום בבית המדרש, בעת שיעזוב פתחי המדרש, הוא בסכנה גדולה, שאוויר העולם, רצונו לומר, האנשים שונים, אשר בו יבוא עמהם בקשרים, אם על ידי מסע ומתן או על ידי סיבות אחרות, יהפכו רעיונה וישפיעו עליו שפע רעד שישכח כל התורה של המעד, על כן יהיה זריז ונזכר שלא יפעלו עליו שפע רחס וחלילה. ואז הוא ממשיך וכותב, בזה נראה לי שזה רמזו זיכרונם לברכה במה שציוו להניח נר חנוכה על פתח סמוך מבחוץ, סמוך, טפח סמוך לפתח דווקא, דידוע דנר חנוכה מורה על אור התורה, ואנו שדי כאז שיוצא מפתח ביתו שהוא בסכנה גדולה, יהיה גיבור מלחמה ללחום עם העולם ומלואה, להאיר אור תורה ולהתפשט תורה, ואבן כי נכונו. זה יסוד גדול בעבודת השם, שנלמד מהעניין הזה של על פתח ביתו מבחוץ, זה חשוב לצאת החוצה להאיר בחוץ, אבל אתה יוצא כבר בפתח הבית, ידליק את הנרות, דיברנו גם, שהזכרנו בעניין הציצית והתפילין, דברי מהרשו בהגאות שלו ללבוש, שאומר שהחוט המשולש לא במראה ינתק, כי ככה אדם יוצא לתוך מרוץ החיים, מקומות שיש אפשרות לחטא, אדם כמה בוקר יוצא לפתח ביתו, ואמרנו שהחוט המשולש לא במראה ינתק, אומרת שם הגמרא, שזה יש לו תפילין בראשו, תפילין בזרועו, ציצית, בבגדו, מזוזה, בפתחו, זה כל הדברים שאדם על הבוקר לפני שהוא יוצא מהבית, כפי שאמרנו על פי הזוהר, יוצא כבר מאותר ומעוטף, ואז הוא יוצא ומלאכי השרת מלווים אותו, ואז עם אלה הוא לא צריך לחוש לכל מה שיהיה לו בחוץ. נשלים, הסוגיה האחרונה, שנעבור בקצרה, זה העניין של נרות בית הכנסת. אז נרות בית הכנסת, מובא בבית יוסף, שיש מנהג שנהגו להדליק את הנרות בבית הכנסת. ולמה נהגו להדליק? אז הוא כותב, מפני האורחים, כמו שנהגו לעשות קידוש בבית הכנסת, שאין להם, אז כך יהיה להם את אותו פרסום הנס, כדי לפרסם הנס בפני כל העם. ואז כותב הקולבו שיש גם עניין שיהיה פרסום הנס גדול, ובמיוחד בימינו, ימיו של הקולבו, שכבר לא יכלו להדליק בחוץ, שעד סכנה, זה היה מקום שמתכנסים, ובו יהיה הדלקה לכל העם. הריבש באמת מביא את העניין הזה, שזה לפרסם הנס בבית הכנסת ברבים, וכותב הריבש ומברכים עליו, כי זה מנהג חשוב, ולכן אומר הריבש בסימן קוף י' א', שזה מנהג ותיקין, והוא כותב שזה לא מנהג קל, אלא מנהג חשוב, ולכן מברכים עליו, בזה שהוא לפרסם הנס בבית הכנסת, ברבים מברכים עליו, כמו שנהגו לברך על הלל של ראש חודש וכו', ואין בזה משום ברכה לבטלה, ואז הוא ממשיך וכותב, מכל מקום באותה הדלקה של בית הכנסת, אין אדם יוצא בה, וצריך לחזור ולהדליק בביתו, למצוות חנוכה, עיקר הדין זה נר יישובי טוב, ויש חידוש, זה חידוש מופלג שמדליקים בבית הכנסת. כי זה מצווה של נר יישובי טוב, אין לנו רק פרסום מניסה, אלא מה נהגו, והמנהג הזה הוא מנהג בר תוקף, ולכן מברכים על המנהג הזה, אבל לא יוצאים בו ידי חובה, וכך באמת פסק השולחן ערוך. רק נציין, הבית יוסף הביא את תרומת הדשן בסימן קוף ד' שהביא את מחלוקת הראשונים, איך מסדרים את זה, עם ימין לשמאל או משמאל לימין, נהגו בכל אופן שזה יהיה כמנורה, כי זה זכר למנורה, זכר למקדש, המקדש, בית הכנסת הוא מקדש מעט, המנורה הייתה בדרום, אז נהגו להניח את המנורה של בית הכנסת בדרום בית הכנסת. יש מחלוקת ראשונים, לכאורה, האם מסדרים את זה ממזרח למערב או מצפון לדרום, על פי המחלוקת בגמרא ובגאונים, איך מכריעים בדבר הזה. תרומת הדשן כותב שדעתו לפסוק כרבי, שהלכה כרבי מחברו, וכך באמת פסק השולחן ערוך, הוא הביא קודם כל שהמנהג הפשוט לקובעם בכותל דרום, ועם אלה הם מסודרים בין מזרח למערב, וכך פסק בשולחן ערוך סעיף זין, בבית הכנסת מניחו בכותל דרום, או בדרום המנורה, ומסדרן ממזרח למערב, מוסיף המשנה ברורה, כפי שראינו, על פי המנהג שהביאה בית יוסף, ומדליקין ומברכין בבית הכנסת מרשום פרסום מניסה. מוסיף הרמה, ואין אדם יוצא בנרות של בית הכנסת, וצריך לחזור ולהדליק בביתו. כן. ביום הראשון, מי שמדליק בבית כנסת, צריך לברך שחיינו גם בבית? כן. הרב אליעזר מלמד מביא כאן, הבאתי את זה בשמו, אבל הדבר הזה נמצא בהרבה מהפוסקים, הדין של הדלקת נרות בבית הכנסת הוא פשוט. אלא מה? הוא רחב מאוד בימינו להדלקות ציבוריות לא רק בבית הכנסת. והשאלה הנשאלת, האם הדין הזה הוא דין ייחודי לבית כנסת, שזה זכר המקדש, או שזה מצד פרסום מניסה, מה היסוד המרכזי פה? והוא מביא
והוא כותב, רבים נוהגים להדר בפרסום הנס ולהדליק חנוכיה בכל מקום שמתאספים בו אנשים, כגון בחתונה, בר מצווה, בת מצווה, וכן כאשר מתאספים למסיבת חנוכה או לשמיעת הרצאה. אולם, לדעת רבים אין לברך על הדלקת נרות במסיבות אלו, מפני שרק בבית הכנסת נהגו להדליק נרות בברכה. אבל אין בידינו כוח לחדש מנהגים במקומות אחרים, ולדעתם, מברך על הדלקה במקומות אחרים מברך בחל לבטלה, כך צבו רב שלמה זלמן אוירבך והרב אליושיב. אולם, לדעת כמה פוסקים מותר להדליק נרות בברכה בכל מקום של התאספות ציבורית, מפני שטעם המנהג להדליק בבית הכנסת זה כדי לפרסם את הנס, ועל כן יש להדליק נרות בברכה בכל מקום שיש בו התאספות ציבורית, כך סברו הרב ישראלי והרב עובדיה, והרב אליהו כתב שאם אפשר, אז שאותו מקום גם יתפעלו בערבית, ואז יהיה לו בחינה של בית כנסת. באמת אבי מורי סיפר כמה פעמים שמעתי ממנו שלפני כמה עשורים כבר הוא הלך... ההורים שלו, סבתא שלי, הבית שלהם במרכז העיר בירושלים, הוא הלך ליד המשביר, ליד המדרחוב, והוא ראה שם פתאום הדלקה ענקית של חב"ד, כמו שהם נוהגים לעשות, עם חנוכיה כזאת ענקית, והביאו את מכבי האש, עשו שם פרסום מניס הגדול, הביאו את מכבי האש, והביאו את הראשון לציון, את הרב אליהו, והעלו אותו עם הכף הזאת של המכבי האש, ללמעלה, להדליק את ה... ואבא אמר לי שהוא רצה לראות מה הרב אליהו יעשה, הוא עניין אותו, הוא נשאר שם, חיכה, והוא רואה אותו מדליק בברכה, ואז כשהם סיימו, אז השליח אמר שהרב הדליק בברכה, הוא רק מבקש אם אפשר, אם אנשים יכולים להישאר לתפילת ערבית במקום. באמת, כפי שהוא מביא בחוברת שלו על חנוכה, אז כך באמת דעת הרב אליהו. אבל אבי מורי גם, כדברי הרב עובדיה והרב ישראלי, גם הוא סובר שגם כשאין ערבית, אז אפשר לקיים את אותו מנהג שיסודו מתחיל מהדלקה בבית הכנסת, שזה הדלקה ציבורית, לפרסם את הנס, ודאי בימינו שצריך לדעת שהרבה מאוד מההדלקות האלה זה הדלקות שיש בהן פרסום מניסה ממש, של אנשים שאפילו לפעמים לא מדליקים בביתם. מכונים, כן, אנשים שאינם שומרים תורה מצוות, ובוודאי שיש עניין גדול בדבר הזה, ואפשר להדליק בברכה. חשוב לציין שהרבה פעמים עושים את ההדלקות האלה לא בזמן הדלקה, אפילו ממש ביום, וזה ודאי שלא יברך עליו, אבל זה קשור לשאלת זמן ההדלקה, והסעיפים הבאים שנמצאים לפניכם, בעזרת השם תשלימו את זה, זה מה שהספקנו, תם ולא נשלם, בעזרת השם בשנה הבאה נמשיך הלאה. שכולם, לכולם, ברכה והצלחה.